ערב טוב לכולם, לכל החברים בארץ ולכל האורחים מחוץ לארץ, ויש לנו כמה כאלה כאן, אני כבר רואה אותם. מה שאני מבקש, שכל אחד שמצטרף יקפיד לזה שהמיקרופון שלו יהיה במיוט, ואנחנו נתחיל בעוד חצי דקה. אוקיי, אז היום יש לנו פרזנטציה מאוד מאוד מיוחדת בעקבות החשיפה שהייתה אתמול בערב על ידי החברה, ואחרי זה, אחרי המצגת, תהיה לנו הדרכה, וכפי הנראה יהיה לנו גם אורח. אז בואו נתחיל. כפי הנראה מישהו הזמין אתכם לפה, מישהו שאתם יקרים לו, מישהו שרוצה לעזור לכם, ואנחנו נציג היום את המצגת, מה יש לנו להציע לכם. אז לפני שאנחנו מתחילים, אנחנו חייבים לעשות income disclaimer לפי בקשת החברה, וזה אומר שכל ההכנסה, 100% מההכנסה שתרוויחו תלויה בעבודה שלכם, בכישורים שלכם, בקשרים שלכם, בלידרשיפ שלכם, במנהיגות שלכם וביכולות שלכם, ובתנאי השוק שבהם אתם פעילים. ביל גייטס, שהוא האדם העשיר ביותר בעולם, גילה סוד, והוא רוצה לחלק את הסוד איתנו. וזה מה שהוא אומר. סוד ההצלחה בעסקים הוא לזהות לאן העולם הולך ולהגיע לשם ראשונים. וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים להציג לכם היום, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. אז בואו נקטין את זה כאן. ונתחיל. הייתי רוצה שתשאלו את עצמכם שתי שאלות. אם הייתם יודעים שבשלוש שנים הקרובות יפרוץ לחייכם שוק טכנולוגי חדשני ביותר, שיגלגל מחזור של 34 מיליארד דולר, ואתם יכולים לקחת חלק בזה, האם הייתם מעוניינים, כן או לא? והשאלה השנייה, אם הייתה לכם אפשרות להחזיק במוצר טכנולוגי או מוביל בשוק שלו, האם הייתם רוצים לדעת יותר על זה, כן או לא? אז זה מה שאנחנו הולכים להציג לכם. כפי שאתם יודעים, יש כל מיני מומחים בשוק בנושאים של טכנולוגיה, ובמיוחד טכנולוגיה לבישה שהיא נמצאת בתחילת הדרך. יש אנליסטים שבודקים מספרים ונתונים, ואחד מהם זה הפורד מגזין והוול סטריט ג'ורנל, וזה מה שהם אומרים. התעשייה של הטכנולוגיה הלבישה בשנת 2020, שזה מעבר לפינה, יהיה 34 מיליארד דולר. ואתם יכולים לראות פה את המספרים בצד שמאל של השיקופית, שזה התחיל ב-8 מיליון, 28, 80, 111, וכך וכך, עולה ועולה. הטיים מגזין מרחיק עוד יותר לכת מהפורד מגזין, והוא אומר שהתעשייה של הטכנולוגיה הלבישה תשנה את החיים שלנו אם אנחנו רוצים, וגם אם לא רוצים, זה מה שיקרה. ופה אתם יכולים לראות את המספרים של 2016, 123 מיליון יחידות, 14 מיליארד, וב-2020 מעבר ל-400 מיליון יחידות, ו-34.2 מיליארד דולר. הביזנס אינסיידר מרחיק עוד יותר לכת. הוא אומר שזה סוף עידן הטלפון הסלולרי כמו שאנחנו מכירים אותו. ויהיה דברים אחרים שיתקשרו איתנו.
משקפיים, מצלמות, שעונים, צמידים, תכשיטים, בגדים, נעליים, ועוד ועוד ועוד. מה שאנחנו הולכים להראות לכם היום, ואתם תהיו הראשונים בעולם, מהפכה בעולם הבריאות, מהפכה בעולם הטכנולוגיה הלבישה, מהפכה בעולם העבודה בתחום ההייטק מהבית. חברת World Global Network נחשבת לאפל של המחירה הישירה, ומשיקה לראשונה הילו, חזאי בריאות ואיכות חיים, טכנולוגיה המתקדמת ביותר בעולם בתחום הטכנולוגיה הלבישה, ומי שהיה אתמול על השיחה יכול להגיד אמן. אז מה יש לנו? יש לנו צמיד שנקרא הילו LX, פה אתם רואים אותו בצד שמאל, שמסוגל לעשות כמה דברים. הוא מסוגל לבדוק קצב הלב, קצב הנשימה, מצב רוח, אנרגיה, לחץ דם, בדיקת AKG, שזה אומר בדיקה כללית של הלב, שריפת קלוריות, התראות על נתונים חריגים, לחצן מצוקה, ועוד ועוד. והייחודיות פה, שזה open source, open API, בדיוק כמו האנדרואיד או האפל, יש לנו חנות אפליקציות, ובעתיד יהיו שם הרבה מאוד אפליקציות, ומי שיודע, כשאפל התחילו, היה להם 500 אפליקציות, והיום יש להם 2.2 מיליון, והם עושים את הכסף. ההבדל שפה האפליקציות יהיו רק, אך ורק, בתחום הבריאות ואיכות החיים. ומי שיעשה את הכסף זה אנחנו המפיצים. בינואר, למעשה זה קרה אתמול, אבל זה יוצג ב-CES, מדידת רמת סוכר בדם בצורה לא חודרנית, דיאגנוסטיקה מלאה של הלב. כושר גופני, יש לנו אפליקציה שנקראת הילו פיט, מדידת רמת האלכוהול בדם, בדיקת החשיפה לשמש של האור, ועוד ועוד ועוד. פה, כמו שאמרתי, חנות האפליקציות, ואתמול, מי שהיה על השיחה ראה שהם הכריזו על ה-Open Source 2.0, הדור השני. למשתמשים תהיה גישה ישירה לאפליקציות החדשות, יוכלו להוריד אותם ולעשות כסף. הצמיד בא עם מספר אביזרים, אחד האביזרים זה אבני גרמניום, שמקלים על כאבים, משפרים את רמת זרימת הדם בגוף. הצמיד בא כחלק מהערכה עם 5 רצועות נוספות בצבעים שונים, והוא מוצר אופנתי. כל הסיפור התחיל בינואר 2017 בתערוכת האלקטרוניקה הגדולה ביותר בעולם, CES, בביטן של טושיבה, הצגנו בפעם הראשונה בעולם טכנולוגיה מהסוג הזה, וכל תחנות הטלוויזיה, הבלוגרים, העיתונאים שמתעסקים בטכנולוגיה, מחפשים לכתוב כתבות או למצוא את הדבר הגדול הבא, היו שמה, וכמו שאתם רואים, היינו בפוקס ניוז, היינו בטק-קראנץ', היינו במורנינג שואו, היינו בעוד ועוד ועוד תחנות טלוויזיה, מגזינים ותוכניות. והתוצאה הסופית שהאילו LX, שזה הדור השני של הצמיד הזה, הראשון היה קלאסיק, זה השני, האילו LX, נבחר ב-2017 למוצר הנבחר מתוך
מיליוני מוצרים ועשרות אלפי חברות בשיווק הישיר. פה אתם רואים מספרים שהם כבר כמובן היסטוריה, אתם רואים ברבע הראשון והשני של 2017, משום מקום, מהתערוכה של ה-CES, למקום השלישי בעולם עם 500 אלף, היום זה כבר מעבר ל-800 אלף, נושק למיליון, ואנחנו נהיה במקום הראשון תוך תקופה קצרה ביותר. החברה יש לה עוד מספר מוצרים, אחד זה ביוזן, זה צ'יפ למניעת אלקטרוסמוג שניתן להדביק אותו על הסמארטפון, על הטאבלט, על הלפטופ ועל כל אביזר אחר. ויש לנו גם את הטלפון הראשון בעולם שהוא ללא קרינה, עם פוליו, סוללה לארבע ימים, מצלמה של סוני של 21 מגה פיקסל ועוד ועוד. אז מי עומד מאחורי החברה, מי הוא הגאון הטכנולוגי הזה? זה פאביו גלדי. ב-1994 הוא הקים את החברת האינטרנט השנייה בגודלה באיטליה וחמישית באירופה, ב-1997 חברת הייטק ענקית בסינגפור, ב-2002 הוא הציג לעולם את המסך מגע שכולם מכירים אותו היום בטאבלט, בטלפון, בטלוויזיה ובאוטו. וב-2005 פיתח את אחת הפלטפורמות של ה-Voice over IP המוצלחות ביותר. העון העצמי שלו מוערך במעבר ל-400 מיליון דולר. יד ימינו זה אלחנדרו סנטורו, חברי ילדות, והוא זה שתכנן את תוכנית התגמול של החברה, ואנטוניו דה רוסה, שהוא מעצב מוצרים, גאון, עבד עבור אפל, תכנן, עיצב את ה-S5, S6 ואת השעון של אפל, זכה בפוטוקינה ב-2014 בפרס מספר 1 ב-CES, ו-2014 ו-2015 אותו הדבר. מי זאת החברה? World Global Network. החברה קיבלה הכרה בינלאומית. יש ארגון שנקרא Business From Home, שהוא גורם נוטרלי שיושב בהולנד, באמסטרדם, והוא דירג בסך הכל 25 חברות ברחבי העולם בתור טריפל איי. אנחנו אחת מהחברות, אנחנו אמבסדורים של השיווק הישיר, אנחנו ברשימת 100 המובילים, וכמובן ההילו מוצר הנבחר של 2017. בינואר 2017, או ליתר דיוק בדצמבר 2016, המניה של החברה, שהחברה נסחרת בבורסה, נסחרה ב-26 סנט, עם ההשקה של ההילו, המניה קפצה ל-25 דולר, והתייצבה סביב ה-20 דולר, תהיה קפיצה כפי הנראה גדולה מאוד, בינואר אחרי ההשקה שלה, בדיקת סוכר, שאנחנו היחידים שיש לנו את זה בעולם, והצפי של החברה ב-2018 להיות חברה של מיליארד דולר, ו-2020 חברה של 2 מיליארד דולר. לאיפה אנחנו הולכים? ב-2018 החברה צופה למכור מינימום 2 מיליון יחידות. הקבוצה שלנו, שנקראת It's Our Time, צופה למכור מעבר ל-800 אלף יחידות. והשאלה שלי אליכם, מה הגול שלכם? איזה פלח מתוך הקבוצה או מתוך המחירות של החברה אתם רוצים שיהיה לכם? אנחנו עובדים בשיטה מאוד מאוד פשוטה שנקראת 2730. אנחנו שולחים בטקסט מסאג', בפייסבוק, בכל מיני דרכים, וידאו של 2 דקות, וידאו של 7 דקות, ווובינר כמו שאתם מזמינים לוובינר, כמו שאתם נמצאים כרגע, ויש לנו אותם בכל השפות, אם זה ברוסית, אם זה בספרדית, אם זה בגרמנית, אם זה בסינית או וייטנאמית. פה אתם יכולים לראות את רומסיו פלאצ'ר באמצע, שהוא דאבל פרזידנט מיליונר, הוא ראש של הקבוצה שלנו, ועוד אנשים מובילים שנמצאים בקבוצה פה, מייק סיימס,
ג'רמי רומא, ועוד ועוד, וזה לא עסק של בן אדם אחד, אתם רואים שיש פה אנשים מצליחים מכל רחבי העולם. אותו ארגון שנקרא Business From Home, מדרג מתוך 180 מיליון מפיצים, בסך הכל 200 מפיצים שהם המובילים בעולם, מחברות שונות, ממוצרים שונים, ממדינות שונות. ולשמחתנו, במקומות הראשונים, 11 מקומות ראשונים ברשימה הזאת, נמצאים חבר'ה שעובדים איתנו. שנידה ונת, מקום מספר 4, מיליון ו-200 אלף דולר, דרך אגב, המספרים כבר מספרים ישנים, הם כבר הרבה הרבה יותר גדולים. מיליון ו-200 אלף דולר בחודש, צ'אד ונתיטה, 750 אלף, סרגי, רומסיו קפץ מהמקום ה-42 למקום ה-16, קרוב ל-400 אלף דולר בחודש. אתם צריכים להבין, זה בפחות משנה. זה לא ב-10 שנים או ב-20 שנה, זה בפחות משנה. וכו' וכו'. הזוג הנחמד הזה בתאילנד התחילו את הפעילות לפני כ-16-17 חודש, והם המאסטר דיסטיביוטר, הם התחילו את הפעילות בתאילנד, ומשם כל השאר זה היסטוריה. אנחנו פעילים היום ב-195 מדינות, ויש לנו משרדים מ-15 מדינות, בסין, בהודו, ברוסיה, בפיליפין, בטיוואן, בסינגפור, בתאילנד, שתי משרדים בארצות הברית, בווייטנאם ועוד ועוד. והחברה שולחת מדלת לדלת את המוצרים לידי הלקוח. כשאנחנו באים להסתכל על עסק, ישנם שבעה מרכיבים. אחד, החברה, ראיתם מי החברה, מוצרים, ראיתם שהמוצר שלנו זכה במקום הראשון, כי אין לו מתחרה, והוא מהפכני, טכנולוגיה מובילה בעולם. המגמות של השוק, ראיתם את הטיים מגזין, את הפורץ מגזין, תזמון, אנחנו בתחילת הדרך, ולפני ההשקה הרשמית של בדיקת הסוכר והמכשיר החדש, ב-CES בינואר 2018, שיטת העבודה היא על האינטרנט ברובה, וידאו עם קונפרנסים, פגישות כמו שאנחנו, והדרכות כמו שאנחנו עושים כאן. מנהיגות, ראיתם מי המנהיגים, מי עומדים בראש החברה ומי עומד בראש הארגונים שלנו שאנחנו משווקים ברחבי העולם. ותוכנית התגמול, ראיתם את המספרים, אם אין תוכנית תגמול טובה לא מגיעים למספרים האלה. איך מרוויחים כסף? מקבלים 10% עמלת מחירות, 20% מהנפח הקבוצתי, בונוס עמלה מתואמת מעל, ל-10 דורות, ברגע שמגיעים לרמת דיימון שהגעתי לפני חודש, בערך חודש וחצי, $1,000 תשלום חודשי עבור רכב, נסיעות ברמת VIP ברחבי העולם לדרגת פרזידנט, אחוז עמלות נאמנות שנתית ואחוז עמלת השתתפות ברווחי החברה. אז פה הגענו לנקודה שאתם צריכים לשאול את עצמכם, אתם רוצים להיות חלק מזה או אתם לא רוצים. ואם אתם רוצים, האם אתם מעוניינים להתקדם לאט או מהר? ואני אומר, האם אתם רוצים לנסוע בפיאט 500 או אתם רוצים לנסוע בפרארי? אז השלב הראשון הוא לבחור את החבילה. יש לנו כאן קצת שינויים לגבי החבילות, אבל זה נעדכן בהמשך, אבל בעיקרון אתם רואים פה 4 חבילות, ותוכנית השיווק בנויה על הפמילי פק, או על הפרימיום פק, שיטת השכפול בנויה על הפמילי פק, ובחרנו את החבילה והצטרפנו. ויש הבדל משמעותי בין חבילה קטנה לבין החבילה של הפמילי פק, כמו שציינתי, ההבדל הוא 10% עמלה או 20% עמלה, וזה ההתקדמות האיטית או המהירה. אנחנו הצטרפנו, אנחנו מצרפים איתנו אחד בצד ימין ואחד בצד שמאל, וברגע שעשינו את זה עם הפמילי פק, אנחנו נהפכים לבוני צוות. וזה למעשה העסק.
עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו עוזרים לאותם שתי אנשים חדשים שלנו להביא כל אחד, אחד את הימני שלו ואחד את השמאלי שלו, ולשתי אלה, למעשה יש לכם שתיים ועוד ארבע. ברגע שזה קרה, אתם נהפכים ל-team developer, או כמו שאומרים, מפתח צוות, ואתם נכנסים פה, איך אומרים, יש לכם גישה לבנק של החברה, לכמויות של הכסף הגדולות יותר. יש לכם פה גישה לבונוסים שהזכרו, אפשרות לטפס בדרגות, בונוס דרגות ל-10%. ברגע שאתם מגיעים לדיימונד, $1,000 בונוס רכב, מתנות כמו תכשיטי יוקרה, צמידים, שרשרות, בדרגת פרזידנט, חופשות משולמות על ידי החברה בדרגת יעלום ומעלה, אירועים ייחודיים ב-VIP, חבר במועדון המיליונרים ואחוז אחד מרווחי החברה. יש לנו תוכנית שנקראת Loyalty Membership, והתשלום החודשי הוא $59. ואם תסתכלו בתחתית השיקופית, תראו ש-59 כפול 12 זה $708, ואתם מקבלים אחרי 12 חודש שווי כפול 1,426 פלוס אחוז אחד תוכנית חיסכון, ומקבלים פה הרבה מתנות. המתנה הראשונה, הפעלה של 5 צמידים על מנוי אחד. המתנה השנייה, עבור כל תשלום של $59, אנחנו מקבלים קופון ששוויו $75. אנחנו מקבלים פעם ב-12 חודש, אם קנינו את הצמיד וקנינו את הטלפון, כל 12 חודש אנחנו מקבלים את הצמיד העדכני שנמצא, כי הטכנולוגיה מתקדמת, ואת הטלפון החדש, בחינם. כמו כן, יש לנו ביטוח על שתי המכשירים האלה. אנחנו מקבלים עוד אחוז נוסף, תוכנית חיסכון של קופסת הכסף, ועוד ועוד דברים. ופה אתם יכולים לראות שהלויטי פרוגרם, שזה למעשה כמו הוראת קבע על $59, היא הדרך הפשוטה והקלה ביותר להיות אקטיבי. אז למה אתם פה? ב-48 השעות הקרובות, מי שהזמין אתכם לפה, עומד לאייש 10 מקומות ראשיים בארגון שלו. וברגע שהוא מאייש את האנשים האלה, אז אני מבקש שקט או להשתיק את הרמקול, את המיקרופון. סליחה, להשתיק את המיקרופון. וברגע שהוא מאייש את המקומות האלה, האנשים ייכנסו מתחת לאנשים האלה, והאנשים האלה ירוויחו יותר כסף. אתמול, כמו שאמרתי, הייתה שיחה, והחברה הציגה את הדור השלישי של הצמיד. האילו LX יישאר המוצר הראשי של החברה עד להודעה חדשה. הם מצרפים עוד שתי צמידים, אחד במיידי, ובמיידי אני מתכוון ב-2018, אנשים יתחילו לקבל את זה בערך בסביבות סוף פברואר, וזה נקרא הילו LX. זה מכשיר יותר מתקדם, עם הרבה יותר סנסורים, ואחד הפעולות שהוא היחידי בעולם שמסוגל לבצע, זה בדיקת סוכר בדם ללא דקירה. אתם יכולים לראות פה את שלושת המכשירים, המכשיר השמאלי ביותר זה האלו LX, המכשיר האמצעי שנמצא במצב שכיבה זה ה-LX+, והמכשיר הזה, היותר עבה, היותר שמן, זה ה-Hilo Pro, שזה מכשיר שיהיה לו אישורים מה-FDA האמריקאי.
והתהליך, הדברים נמצאים בפיתוח כרגע ובטיפול. ופה אנחנו, הם שחררו את הפרוספקט הזה, ואנחנו יכולים לראות את הדברים המשמעותיים ביותר שיש בהילו LX לעומת המכשירים, לעומת המכשיר ה-הילו LX. אז יש לו סנסור שהוא סנסור רפואי לבדיקת AKG. יש לו סנסור ירוק שבשניהם יש. יש סנסור מיוחד אדום שרק ב-LX פלוס ובפרו יהיה. יש לו סנסור לחשיפה לשמש שהוא במגע עם האור, והוא אומר לכם, חבר'ה, תיכנסו לצל, למה אתם חושפים את עצמכם יותר מדי וזה מסוכן. יש לו AF detection, שזה שלב גבוה יותר של ה-AKG, פיבלריישן של הלב. יש לו clinical grade sensors שהם הרבה יותר רגישים. יש לו skin contact sensor, ואני אראה לכם את זה בהמשך. יש לו gyroscope, זה לספורטאים ולכל מיני מטרות נוספות. יש לו רצועה בגודל אקסטרה לארג' לאנשים שיש להם יד של גוליבר, ועוד ועוד ועוד. זה, וחלק גדול מהשינוי הזה הוא הקפיצה לשלב הבא, לאפליקציות רפואיות שבהם נוכל לסרוק את הגוף שלנו הרבה יותר טוב והרבה יותר חזק. כמו שאתם רואים פה, יש חלון קטן על החזית, שהוא הסנסור חשיפה לשמש. השתי שיקופיות האלה הן שתי השיקופיות החשובות ביותר פה. ונתחיל עם השיקופית השמאלית. בואו נניח שאתם מצטרפים היום. החברה צופה שבמהלך 2018 קרוב למיליון מפיצים הצטרפו לחברה. והם ייכנסו אחד מתחת לשני. ובואו ניקח למטרת הדוגמה שאלף מפיצים נוספים הצטרפו בארגון שלנו. והם יכולים להיות תחתיכם, ואתם תקבלו תמלוגים עליהם. השיקופית בצד ימין, היא זאת שאתם אומרים היום לא, וזה גם בסדר. אנחנו לא משכנעים, אנחנו לא מכניסים את היד שלנו לכיס שלכם, ומוציאים את כרטיס האשראי שלכם, אנחנו בסך הכל מציגים לכם הזדמנות של פעם בחיים. אמרתם לא, אותם אלף אנשים מצטרפים, ואולי אחד מהם זה האח שלכם, אחד מהם זה השכן שלכם, או מישהו בעבודה, ובעוד חצי שנה, או בעוד שנה, או בעוד חמש שנים, יבוא אליכם מישהו נוסף, ויציע לכם את זה. ההבדל יהיה, שהוא יצטרף היום, והוא עושה את הכסף, ואתם החלטתם אולי לא להצטרף. זה ההבדל, יחי ההבדל הקטן. אז שוב, פה אנחנו חייבים לעשות עוד הפעם את ה-income disclosure. ההכנסה היא 100% תלויה בכישורים שלכם, בעבודה שלכם, בהתחייבות שלכם לעסק, במנהיגות וביכולות ובתנאי השוק שבו אתם עובדים.